ילד שלא מכבד את ההורים שלו, זה רשע לפי התורה. רשע מרושע. למה? כתוב, לווה רשע ולא ישלם. אביב, לקחתי ממך הלוואה 1,000 שקל. אני צריך להחזיר לך צדיק שלי? לא, לא, לא הבאת לי עכשיו מתנה, הבאת לי הלוואה. ביקשת הלוואה, אני אחזיר לך. בוא נגיד שלא החזרתי לך. אני ביקשתי לך עוד 1,000 ולא החזרתי לך. אני כבר לקחתי לך 100,000 ולא החזרתי לך. זה יפה? לא יפה. זה, התורה אומרת רשע. אתה יודע כמה ההורים שלך הביאו לך? תתחיל לעשות חשבון. אתה אבא לילדים, אתה אבא לילדים, אתה אבא לילדים, אתה אבא לילדים. קנית להם פעם מטרנה? קנית קושקוש, נכון? 1, 2, 3, בדץ, נכון? זה הסגול, הכחול, נכון? יופי, קנית להם טיטולים, קנית? פמפרס, ממפרס, פומפי, שמומפי, קנית? מוצצים, עגלה, סלקל, סלגל, סלקל, סלקל, כן? סרקל, לא סרקל, סרקל, קנית להם? שמפו, קנית להם? כן. אתה עובד, מה אתה משלם עליהם? גנים, זה, פועטון, צהרון. צהרון זה אחרת הכי גדולה בעולם. למה אחרת? הילד באחד מסיים, משתיים עד ארבע ישן באיזה מקום, אתה שלם 2,000 שקל. אתה מבין, זה השתבח שם מולד. אתה משלם על השינה שלו, השתבח שם מולד. לא משנה. אתה יודע מה זה לגדל את הילדים? תעשה חשבון מה הלך לי על הילד? ללכת לטיפת חלב, לקנות לו, עכשיו יש לו אדמת, שפשפת, צהבת, ירקת, אתה מטפל בו, אתה לא ישן בשבילו, אתה מבזבז את הזמן, אתה הולך קונה לו, עכשיו בגדים, יו, ראיתי לו משהו, מה זה יפה בשלב, זה מה זה... אתה נכנס לבית חולים, אתה נכנס לבית חולים לבקר חולה, אתה יוצא עם 400 שקל קנייה לילד. מה הקשר? מה הקשר? באת לבקר חולה, אתה יוצא עם 400... כל דבר היה... תעשה חשבון, צדיק שלי, אביב, כמה קיבלת מאבא שלך? אתה יודע כמה מיליונים? מיליונים, תספור. איפה הדאגה? אני לא מדבר על דאגה, ועל הזה, וה... כמה? עכשיו יש לך להחזיר. תחזיר. לווה רשע ולא ישלם. לא, רבנו תשמע, וזה, מה, מה, זה, מה, לא, תשמע, וזה, רבנו, מה, אני לא, יש לי ילדים, וזה. למה, אתה היית הילד היחיד של אבא שלך, היה קושקושון? זה היה לו עוד ילדים? יחסר ממך משהו? אתה לא מבאש. מה, אתה נקרא לך יאיר לפיד, מה, תיזהר. תיזהר, תכבד. אל תהיה לי יאליש. אומר הרב שמולביץ, לא עובר רשע ולא ישלם, זה ילד שקיבל מההורים שלו הכל. לא משנה, עד גיל 7. לא צריך יותר. יותר מגיל 7 זה כבר אתה לא מחויב. אתה עושה כבר, אתה עושה צדקה עם הילד. איפה אתה? למה אתה לא מחזיר? אומר את התורה. עם אבא זה הלכה בשולחן ערוך. המדרש אומר, אם חס שלום אבא, צדיק שלי, תקשיב, אבא צריך כסף ולילד אין. אומרת הגמרא, חייב לצאת ולפשוט ידו ולבקש צדקה ולומר, זו הצדקה לאבא שלי אני לוקח. אבא שלי זקוק ואני צריך לתת לו. שמעת, אבא שלך צריך עזרה עכשיו, אין לו? אומרת הגמרא, אל תלך לגנוב, אל תעשה פרטי, אל תביא מכה, לא צריך עקיצה. תעשה מצווה מהתורה. פשוט ידך ותבקש צדקה לאביך. ובזה קיימת כיבוד הורים. מה אבא, אתה צריך כמה? 5,000 אין לי, מאיפה יש לי? אבא עצור, יש הלכה. מה הלכה? אני אבקש צדקה. תעזור לי, טוק טוק, אבא שצריך עזרה, 5,000 אין לי, תקפר עליך, תעזור לי. הלכה בשולחן ערוך. למה? אומר הקדוש ברוך הוא, אבא ואמא שווה אלוקים. אלוקים ביקש, נגמר. לאלוקים, האלוקים אמר שהוא צריך, הוא צריך, נגמר.